וברכה למאזינים. שלום הרב אמנון. שלום הרב מדן, אנחנו השבת קוראים את פרשת צו, אבל השבת היא גם שבת הגדול, ואני חושב שיש עוד משהו מיוחד בשבת, תאריך מיוחד. השבת היא י' בניסן, ובפרשת החודש קראנו, דברו אל כל דת ישראל אמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש צל לבית אבות, צל לבית. וזה מעניין שיש לנו מושג כזה י' בניסן, איזשהו תאריך חגיגי, שכאילו דווקא בתאריך הזה צריכים לקחת את הקורבן בפסח מצרים, היה צריך לתת תאריך מיוחד, לא רק ליציאת מצרים, אלא לזמן של לקיחת הקורבן השה לקורבן הפסח. ומה מיוחד כל כך בי' בניסן? כן, שאלה נכונה, והייתי רק מוסיף לדבר החשוב שציינת על האיכות של השנה, שלא רק ששבת יוצאת י' בניסן, וזאת שבת הגדול, אלא ממש כמו ביום יציאת מצרים, אנחנו נחגוג את ליל הסדר, או ליום חמישי. בני ישראל יצאו ממצרים באמת ביום החמישי, תתבב ניסן. לפי הדרש, כן. מה? לפי המדרש. הכל לפי המדרש, אבל כן. בסדר. לא, לא הכל, יש דברים שהם לפי הפשט. טוב, אני חושב שזה גם לפי הפשט, אבל לא, זה לא הדיון בינינו. אלא באמת המיוחד ביום של לקיחת השה. הייתי הולך למכת הרוב ברגע אחד, היה לנו בפרשת וערה, ושם נראה שפרעה מתחיל להתקפל. כתוב, אני קורא בפרק ח' פסוק כ', ויעש הדבר כן ויבוא הרוב כבד בית אחרו ובית עבדיו, ובכל ארץ מישראל תשחט הארץ מפני הרוב. ויקרא פרעה אל משה ולאהרון ויאמר, לכו זבחו לאלוהיכם בארץ. לכאורה הרעיון טוב, למה אתם צריכים לצאת מכאן? אתם רוצים לעבוד את השם? בבקשה. אתם מקבלים אישור בארץ שלי להקים מזבח ולעשות את זה. משה רבנו דוחה את האפשרות הזאת לא בגלל שהיא לא אפשרות טובה, אלא בגלל שזה קצת חוסר התחשבות במצרים. ויאמר משה לא נכון לעשות כן, כי תאוות מצרים נזבח לאדוני אלוהינו, נזבח את תאוות מצרים לעיניהם ולא ישכילונו. הם מקדשים את השה ואנחנו נבוא לשחוט אותו לעיניהם. ולכן הוא מוציא את דרך שלושת ימים, נלך במדבר, וזבחנו לאדוני אלוהינו כאשר יאמר אלינו. משה עושה את זה בגלל התחשבות במצרים. כמובן, אני לא רוצה גם שיזכילו את בישראל, אבל הוא עושה את זה בגלל זה. והנה, אבל אנחנו מוצאים כבר כאן דבר מאוד עקרוני במכת הרוב, שפרעה מוכן לתת לעבדים שלו את מה שנקרא את חופש האמונה ואת חופש קיום המצוות, למרות שהם עבדים. אתם עבדים שלי, אבל אתם עבדים להשם אלוהיכם, אני מוכן להכיר בזה, תסבכו לו. זה כבר הישג עצום. משה רבינו לא עושה את זה, והנה כאן, בשבת הגדול בי' בניסן, משה מקיים את מה שאמר לא פרעה במכת ערוב. הולכים לזבוח את השה, את אוהבת מצרים, לעיניהם בארץ מצרים. לא רצית להוציא אותנו. בסדר, אנחנו נזבח, אבל תדע לך, אתה גם תאכל את הדג וגם תגורש מן העיר. או יותר נכון, אנחנו גם נקריב את הקורבן וגם נצא מכאן. בסופו של דבר, אבל לעיניכם ועל אפכם ועל חמתכם. אנחנו נזבח לעיניכם. אנחנו נזבח זבח להשם, גם אם הדבר הזה פוגע בכם. זה מה שדרשתם. זה מה שתקבלו. ואני רוצה רק להסביר, לעניות השקפתי, אני אומר, לא ייתכן, בשכל הקטן שלנו, אני אומר, כן, כמו שאני לא יכול להבין איך הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ששתיים ועוד שניים יש שווה חמש. אני בשכל שלי לא מסוגל להבין כזה דבר. אני בשכל הקטן שלי לא מסוגל להבין איך הקדוש ברוך הוא מסוגל להוציא אותנו לחירות. הקדוש ברוך הוא יכול להכריז על חירות, יכול להגיד שלא יהיו לנו אדונים. חירות היא משהו פנימי. שאדם יודע שהוא בן חורין, זה בלי השיתוף של בני ישראל. הם לא יצאו לחירות.
הם אולי יקיימו let my people go, זה לא יהיה משהו אמיתי כשהוא לא בא עם החירות האמיתית. יום שהיהודים, ישראל, בני ישראל, מסתכלים על אדוניהם ואומרים, אנחנו נמשיך, אנחנו נעבוד את אלוהינו, ואנחנו נעבוד את אלוהינו על אפכם ועל חמתכם, זה יום של יציאה לחירות. זה ממש כמו מתתיהו החשמונאי שסרב להשתחוות ושסרב לסבוח לפסל ושעשה גם בהמשך את מה שעשה, זוהי קריאת החירות. האמירה, אנחנו נעבוד את אלוהינו, והיא מה אם תרצו או לא תרצו, ובכל מקום שתרצו. ולא רק כשנגיע לארץ, ולא רק אחרי שיוכרז עלינו רשמית שאנחנו בני חורין, אנחנו נמשיך ואנחנו נעשה את זה. יש שיר יפהפה של אלתרמן על הילד אברהם, שבו הוא מתאר את היציאה של לחירות, של עם ישראל מחירות לעבדות אחרי אושוויץ. וזה לא הרגע שהגיעו לארץ. זה הרגע שהילד אברהם מוכן לצאת מביתו למרות ש70 אומות אומרות לו אתה תישאר. ודבר השם קורא לו ואומר לך, והוא הולך. כאן בני ישראל אומרים, כל אומות העולם אומרות כך. השם אומר לנו כך, אנחנו נעשה את מה שהוא אומר לנו ולא מה שמישהו אחר אומר לנו, גם אם זה בארץ מצרים. כאן החלה החירות ביוד בניסן, בשבת הזאת. אנחנו נחגוג חירות גדולה. יפה, אבל מה שאתה אומר באמת עורר אותי למחשבה. הרי אנחנו פוגשים את התאריך יוד בניסן בעוד מקום חשוב מאוד בתנ"ך. בנבואת יחזקאל, שמתארת את בית המקדש לעתיד לבוא, בפרק מם, הנבואה הזאת נאמר עליה שהיא מתרחשת ב-25 שנה לגלותנו, בראש השנה, בעשור לחודש, ב-14 שנה אחרי שרוקת העיר. מה זה בראש השנה בעשור לחודש? בראש השנה, על פי כל התאריכים האחרים בספר יחזקאל, ויש בספר יחזקאל הרבה מאוד תאריכים, כולם הם תמיד נמנים, כמו לאורך כל התנ"ך כולו, לפי חודש ניסן. וממילא בראש השנה בעשור לחודש, לפי הפשט, זה י' בניסן. אותו יום היסטורי שבו אתה מתאר מאוד יפה את היום החירות הלאומית, באותו יום עצמו, בעצם היום הזה, רואה יחזקאל את הנבואה על בית המקדש לעתיד לבוא. נבואה שמתארת את בניית המקדש ואת עבודת הכהנים לעתיד לבוא, שמגיעה לשיאה, כידוע, בקורבן הפסח. ועל כן נראה לי, לאור מה שאמרת, שזה מסביר היטב למה הנבואה על המקדש לעתיד לבוא נאמרה דווקא בי' בניסן. נציין רק, זה הסבר יפה מאוד. אני אמון יותר על פרשנותם של חז"ל, שנראית לי יותר כאן בפשוטו של מקרא, שראש השנה בעשור לחודש זה יום הכיפורים. אפשר לחשב גם יום הכיפורים של שנת יובל, שבו נאמר, והעברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארצכם, וקידשתם את שנת ה-50 שנה, ולכן זה בראש השנה, והאירוע פה והקשר שלו אל יום הכיפורים, הוא לא פחות מהקשר החשוב מאוד שאתה הזכרת, בין האירוע הזה לבין קורבן פסח, שאנחנו באמת קראנו עליו. זה אתה, בהפטרת שבת החודש, שגם כן יכול לעבוד סין של העניין הזה, כך שיש לנו שני פירושים. שתי בחינות בראש השנה בעשור לחודש. בחינת ניסן ובחינת תשרי. בחינת הפשט ובחינת הדרש. חג שמח וחסר. חג שמח, בשורות טובות. שבת שלום.